שם. הוא מגדיל את הקונוס, את הקונוס, ואז הוא נכנס עוד אחד פנימה. הוא פה את הקונוס, ואז עוד אחד פנימה. למה? במה השכל? כי יש לו יותר תאוצה. נכון? כי אם הוא רק ככה, אז יש לו פחות. כשהוא ככה, אז יש לו יותר תאוצה. בסיבוב, כאילו הוא נותן יותר, הוא מחליש את זה מיותר מקומות, אז זה אותו דבר, אותו דבר גם בשכל, שאתה כאילו תוקף את זה מיותר כיוונים, אתה, ראיתם, זה אותו תהליך, זה לא שונה. כל התהליכים הם אותו דבר. מה שאתה רוצה לתחקור, תגלה זה אותו דבר. גם אתה תסתכל, נגיד, אפילו כעורך דין, אוקיי? נגיד, ככל שאתה תוקף את האויב ביותר מידע, שאלות, תשובות, אז זה יותר אתה יכול לתת בומבה יותר חזקה, נגיד, יותר ראיות. זה אותו תהליך, יש יותר ראיות, יותר זה, יותר שם, אותו דבר. עכשיו, מה, איך, לגבי שאלות, עכשיו. נגיד שואלת את עצמך שאלה. אוקיי, ועכשיו את עוברת לשאלה פנימית יותר. את אומרת, טוב, בוא ננסה להבין למה בכלל, מה אני רוצה בכלל, אוקיי? טוב, השאלה היא, זה מה קורה אחר כך? כי מה שקורה אצל אדם בדרך כלל, זה שאחר כך הוא עוד פעם חוזר לשאלה הקודמת. הוא עוד פעם עולה למעלה, או כאילו, מבין שזה לא הבעיה, אז הוא אומר, טוב, עכשיו אני חייב להבין מה אני בכלל רוצה, הוא רוצה, ואז הוא לא מוצא את התשובה, אז הוא עוד פעם מתחיל לחפש בחיצוני. שזה נקרא שקר. איפה השקר? שהוא עבר לפנימי והוא עוד לא היה שם, באמת. אתם הבנתם אותי? אתן לך דוגמה, נגיד, אתה נגיד רוצה משהו מסוים, אוקיי? ואז אתה שומע לך, למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? ואז אתה אומר, רגע, בוא נבדוק מה בכלל זה גורם לי להרגיש מבפנים. נגיד, זה כאילו שאלה יותר מהותית. אבל מה שקורה, שכשאתה לא מוצא תשובה, אז אתה עוד פעם חוזר להתעסקות החיצונית. אז זה לא טוב. כאילו, אם עברת פנימה, זה רק אם אתה בטוח שסגרנו את הרמה הקודמת. כאילו, קודם כל תהיה סגור שזה לא משנה השאלה הקודמת. כאילו, אם אתה, יש לך שאלה ואתה עובר לשאלה פנימית, ואחר כך אתה עדיין מסוגל להבין את השאלה הקודמת, עוד לא הגעת לשאלה הפנימית. אז לא, תשאר עדיין ברובד העליון. עד שתהיה סגור ב-100% שעוברים לשאלה הבאה, וזהו, ולא חוזרים אחר כך עוד פעם אחורה. אין יותר אחורה, מה אף פעם חוזר אחורה? אם אתה עדיין, אם עדיין מציק לך, לדוגמה, זה מה שאמרתי. מה אמרתי לך קודם? אם אתה חווה הנאה מהאוכל יותר מאשר הרעב, אוקיי? זה אומר שעדיין לא באמת מציק לך אם אתה קיים או לא קיים. כי אם זה באמת היה מציק לך, אז לא מציק לך הרובד החיצוני. אבל זה מתחיל פחות להציג. בסדר, נכון, נכון, ככה זה עובד, ככה זה עובד, בדיוק ככה זה עובד, נכון, הרצון. בסדר, נכון, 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 המנגנון מתחיל להתפקס ולהתכוונן. רבי נחמן אומר, כשרוצים להסתכל רחוק, נגיד עכשיו אתה רוצה להסתכל רחוק ואתה לא מצליח, אז מה עושים? אז סותמים את העיניים, נכון? סותמים את העיניים. ועד כדי כך, מה הרעיון של המשקפת? מה זה משקפת? שאתה כאילו סוגר אותו מסביב כדי למקל, אפילו אתה עושה משקפת ככה, לראות יותר קטן. מכירים את זה? עושים משקפת. עכשיו, מה הכוונה? עכשיו, מה הכוונה? למה? איך זה עובד? כי אם אתה, כי כוח הראייה שלך, אם הוא פתוח, אז הוא מתפזר, כאילו. ואם הוא ממוקד, אז אתה יכול לראות יותר רחוק. רבי נחמן אומר, התכלית היא כל כך רחוקה, שכדי לראות אותה, אתה צריך לעצום את העיניים לגמרי. אם אתה רוצה לראות את הכלום, הוא כל כך חסר צורה, הוא כל כך חסר צורה, יש לך כל כך הרבה רעשים בעולם, שאם אתה רוצה לראות את אלוהים, הוא כל כך כאילו רחוק ממה שקורה כאן, שאם אתה רוצה לראות את מי אתה באמת, מה אתה באמת, נגיד שבאדם של עצום מי אני, והוא רוצה להסתכל פנימה, הוא חייב לעצום את העיניים שלו מכל מה שקורה בחוץ. כאילו, כי אם אתה רוצה לדעת מי אתה, אבל אתה גם רוצה לדעת טוב, מה הוא, מה זה, אז אתה עדיין מסתכל במחשבה שלך על עוד דברים, אתה לא מסתכל רק לפנימה. רבי נחמן אומר שאתה צריך כל כך לעצום את העיניים, ואז הוא מוסיף, ואף לדוחקם באצבע, אתה צריך לא רק לעצום, צריך גם לדחוק עוד קצת פנימה. אילו, לא רק תגיד טוב, עצמתי, לא, לא. דחוק עוד קצת, כאילו, תעבור את הרף העליון. כאילו, גם כשאתה מסתכל פנימה, תסתכל עוד יותר פנימה. בצד שני, אם היית מסתכל רק החוצה, אבל רק החוצה, זה אותו דבר, אבל להסתכל פנימה, עד העומק האחרון זה להסתכל החוצה, זה להביא מה יש מחוץ להכל. זה אותו דבר. מה קיבל תשובה? לשאלתך, מה הבנת? שאני אשאל שאלה אחת. שאלה, תלך בכיוון של שאלה אחת. לא משנה שאלה אחת, משנה שתלכי פנימה
עד הסוף, ולא לזגזג, ולא לעבור מנושא לנושא, וללכת עד הסוף. תסבירי. את רוצה להגיע לאוקיינוס? את רוצה להגיע לאוקיינוס? האוקיינוס נמצא בחוץ. רוצה לצאת החוצה, את חייבת לצלול פנימה, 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 שתגיעי לקצה שם את הדלת של האוקיינוס, תפתחי ותצאי. אבל אם את כל הזמן תעברי בעומקים השונים, הנה דג, הנה קריש, הנה זה, את לא אומרת, לא לצאת החוצה. צריכה לצלול הכי עמוק ולצאת החוצה. ובעזרת שאלה אפשר להיכנס פנימה? אז איך נכנסים פנימה? מי צריך להיכנס פנימה? את. את צריכה חוט שיחבר אותך, שימשוך אותך, נכון? השאלה מושכת אותך פנימה. היא כאילו האקדח, הזה של החפירה. המקדח. אתה קודח עם השאלה, פנימה, פנימה, עוד שאלה, חוקר לתוך השאלה, לתוך השאלה, לתוך השאלה, נכון, נכון, לתוך השאלה, עוד שאלה. השאלה הזאת היא ביטוי של שאלה אחרת, השאלה הזאת היא מבטאת שאלה אחרת, השאלה הזאת היא מבטאת שאלה אחרת. עד שאתה מגיע להבנה מאוד פנימית של מה, על מה עומדות כל השאלות, על מה עומדות כל הספקות שלי, על מה... ואז אתה רואה שזה אחד. כן. ניסה לי לב שאני אגיד, אני שואלת, ופתאום אני לא מבינה מה אני שואלת בכלל. אז אני כאילו גם נאחזת בשאלה. נכון, ככה צריך. ועוד פעם לחפור, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אז לא גם נאחזת בשאלה הראשונה? כן, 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 כן. כן, כי את לא יודעת איך הגעתי לפה. נכון? כאילו, מה הקשר פה בכלל, נכון? שכחה. כן, שכחה. פתאום אני שכחת מה, הייתה לי תשובה לזה. אני יודע, אתה אומר, בכלל הגעתי לשאלה הזאת גם כן. מה אני עושה פה בכלל? יצאתי משאלה אחת, הגעתי לשאלה אחרת. ואם אני... מה, איפה, מה... אני אסביר לך, השאלה הבסיסית ביותר, האם יש או אין? זה הכי בסיסי. ונכון, אבל לפעמים אתה... כל השאר זה צורות. רגע, יש לי את זה או אין לי את זה? יש לי את זה או אין לי את זה? יש סיבה למה אני פה? אין סיבה למה אני פה. יש לי רצון לזה? אין לי רצון לזה. יש לי הנאה כזאת? אין לי הנאה כזאת. נגיד שבן אדם אומר, מה עושה לי טוב? זה בעצם צורה של מה הוא אותו דבר שכשהוא ישנו טוב לי וכשהוא איננו לא טוב לי. זה תמיד, ואז האם באמת זה ישנו? האם באמת זה איננו? האם זה טוב לי? האם באמת זה רע לי? בסוף השאלה הבסיסית, האם זה יש או אין? יש או אין? חייב להבין, יש או אין? ומתנקז לזה, אז אני אומר לך על מה להתפקס. אתה רוצה להתפקס? תתפקס על היש והאין. כל שאלה שיש לך בראש, ישר קודם כל תחפש איך היא לבוש של יש ואין. כל מילה יש. כל שאלה, עוד פעם, כל שאלה שיש לך בראש, תביא לי את, בבקשה. הנה, בשביל זה רוצה לקשקש משהו. כן, מה הבנת? תסביר. אני אומר, כשאני שואל את עצמי בשאלות, אני מבין שכל מילה היא סוג של יש. שמתם לב שהוא עבר נושא? מה? תסביר מה הבנת, מה שאני אמרתי. מה הבנת? כל שאלה שאתה שואל, תנסה לראות איך היא לבוש של שאלת היש והאין. של שאלת היש והאין. לא, תסביר את זה. כן. זה חלק מה שאני מבין. התהליך הוא בהבנה שמה שאני שואל, שכל מילה שאני אומר... זה צמצום, וזה יש. אני מבין שאוקיי, מה אני אוכל, מה אני, כל הדברים האלה, זה יש. תקשיב, עוד פעם. דוגמה. עכשיו יש פה שולחן? כן. עכשיו אתה שואל, האם יש שולחן? האם יש שולחן. זה נקרא של שאלה יש ואין, נכון? כן. השאלה, האם יש שולחן? האם שולחן? עכשיו, כשאתה שואל, נגיד, מה אני צריך לעשות כדי להיות מאושר? נגיד, אוקיי? האם אתה חווה את זה כשאלה של יש? או אין. אני מצמצם אותה עד שאני עובר לשאלה של לא יש. לא, כרגע לא. יפה. אז אתה צריך, עכשיו, יש שולחן או אין שולחן? זה סוג שאלה. סוג שאלה יש או אין, נכון? אתה שאתה שואל שאלה, אתה צריך לראות, אני מגלה לך סוד, כל השאלות שלך הן בסוף בגלל שאתה לא יודע אם יש או אין. עכשיו, אני אומר לך, שאתה שואל שאלה, תנסה להבין... אליעד סיפר לי שיש פה, שאני יכול בשנייה אחת לגלות את מהות השאלה. זאת אומרת, איך אני אמצא תשובה? כל השאלות שלך בסוף סבבות רגע, יש או אין? אוקיי? ואני אומר שכשאתה שואל שאלה, כל שאלה, נגיד, מה אני אוכל לצהריים? איפה אני אעבוד? מה להגיד? איך להגיד? מה אני אגיד לה? אוקיי? תנסה להבין איך השאלה הזאת היא לבוש של שאלה האם יש או אין. כי משם אתה טיק טק תגיע לסוף, אתה בסוף תראה שזה אחד והסתדרת. כן.
באותו נושא שדיברתם על זה גם כשנכנסתי, מהשאלות ששאלתי השבוע, הגעתי לשאלה, יש משהו שישנו, מה זה הדבר הזה? כל השאלות, מה זה רצון, בלה בלה בלה, השאלה הסופית כרגע, מה זה הדבר הזה שישנו עכשיו? אבל זה עדיין לא מה שאני אמרתי. נכון, לא, מה זה הישנו? בסדר, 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 אוקיי, אוקיי, אוקיי. מה זה היש הזה? מה זה הראשון? כן. אם אני רוצה להגיד מה זה שלושה, אני חייב להגיד מה זה הראשון. כן, כי חקרתי את הרצון, ואז מהרצון, גם כן השאלה שנשארה, ואני לא יודעת איך, לא, לא, את אמורה להבין שאין הבדל בין יש לאין. את אמורה במו עינייך לראות שזה גם יש וגם אין. הבנת? אבל מה זה היש הזה בתוך היש? רגע, חכי, חכי, קודם כל לבן מה אמורים, אז את אמורה להבין. בשכל, בשכל. לראות שגם יש מהות אחת להכל, ורק מהות אחת, וגם בו זמנית יש תשורות. אז את... כאילו, זה לא הגיוני, אבל עובדה שהנה גם יש מהות וגם יש מהות. יש מהות אחת, אבל מה זה היש מהות הזאת? מה זה היש הזה? זה שאלה אחרת, אני אענה לך תכף. בסדר? היא שואלת, ותזכרי את השאלה, את שואלת איך לחקור מה מהות המציאות, איך להבין מה זה מהות המציאות. מה זה המהות הזאת? יפה, זה תכף נענה. איך להבין מה מהות המצוי הראשון בעצם, זאת השאלה שלה. אוקיי? כן, מה אתה... מה אתה... לא, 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 בסדר, מה הבנו מהקודם? אל תפחד. ממני אתה לא רוצה להפחד, תפרה בעצמך. אני לא פחד. סתם, סתם, לא משנה. בסדר, אתה אומר ישר בהתגוננות, אבל זה טוב, עד רבה, טוב בהתגוננות, טוב שהתגוננת. יפה. תתגונן, כן. אתה תסביר, מה אתה הבנת? אין... מה בסוף אמרתי לגבי שאלות? לגבי שאלות, זה בסוף של דבר מגיע להאם יש או... יש או אין, ומה שאני, הגעתי בעניין הזה שיש לבד ואין לבד, אין משמעות. זאת אומרת, אם נניח, אני אעשה משהו טוב. חכה, לפני כן, שנייה. קודם כל, מה דיברנו לגבי שכל שאלה, להוריד את הלבושים שלה ולהגיע ליש או אין, כאילו, לשאלה האם יש או אין. האם זה, כן. נניח סוף ואין סוף, למשל, האם יש סוף או אין סוף, אז נניח שסוף זה יש ואין סוף זה אין, או... אני אתן לך דוגמה. עכשיו נגיד, אתה רואה מישהי, לדוגמה, אוקיי? אתה אומר, מה אני אגיד לה? אני אגיד לה ככה, אגיד לה ככה. מה זה, מה מהות השאלה? האם יש הבדל? האם זה יש פה יתרון? האם אין פה יתרון? האם יש פה חיסרון? האם אין פה חיסרון? האם באמת זה שניים? האם יש הבדל בין הביטויים האלה? האם יש הבדל בין הצורה שהיא תגיד? כן, לי יש... אתה מבין שאותו שאלה תמיד יש שואל. האם באמת יש הבדל בין זה לזה? האם באמת יש משמעות בין זה לזה? האם באמת יש סיבה לזה? האם באמת אני רוצה את זה? אם לא הייתי חווה שכן, יש. אם לא הייתי חווה שיש, אז ברור שהשאלה לא הייתה עולה לי. אז אני... לא, אבל יש לך ספק, אבל... כשאתה מתלבט, מה נגיד להגיד למישהו? אתה אומר, מה נגיד ללקוח? אז אגיד לו ככה או ככה? אוקיי? מה נגיד לו ככה או ככה? אתה בעצם מתלבט בתוכך האם יש הבדל בין לומר ככה ללומר ככה. נכון, אני מנסה לחשוב איך יהיה יותר טוב. אתה כן. מאיזשהו אינטרס להשיג אותו. אבל אתה לא בטוח שיש הבדל, אולי אין הבדל. אולי זה אותו דבר. נדמה לך שיש הבדל. האדם סובל כי יש לו שאלה. הוא לא יודע מה לעשות, אני אעשה את זה, אעשה את זה, נכון? נכון. הוא לא יודע לעזוב או לא לעזוב, להישאר על זה, מה לעשות? למה? כי הוא חווה שיש הבדל, כי זה אחד וזה שתיים. אני אומר לך, כשאתה שואל את עצמך, עכשיו, זה תרכז, נגיד שאתה עכשיו, יש לך משהו שמלחיץ אותך, מה? אין לי מושג מה לעשות עם הלקוח הבעתי, אז אני לא יודע מה להגיד לו, ואתה משתגע מזה, לא יודע מה להגיד לו, להגיד לו ככה או להגיד לו ככה, אוקיי? זה נובע מכך, זה נובע מכך שאתה חווה הבדל בין שתי צורות. אתה אומר, זה יש דבר אחד, ואם אני אגיד לו ככה, זה אין את היתרונות שפה, ופה יש את היתרונות וחסרונות בכל דבר, אוקיי? מה שאתה חייב לשאול את עצמך, האם באמת יש הבדל בין שני הדברים האלה? עכשיו, אתה אומר, מה זאת אומרת? ברור, אם אני אקלל את הלקוח שלי, או שאני אברך אותו, ברור. עכשיו אתה מתלבט מה לשלוח ללקוחות לראש השנה, מה לשלוח להם? כדורי אקדח או פרחים? אתה אומר, מה זאת אומרת? ברור שיש הבדל.
מה זאת אומרת? מה, זה שאלה המטופשת זאת. השאלה המטופשת הזאת הוציא אותך מבית המשוגעים. זאת השאלה. המשוגע כל כך משוגע, שכשאתה בא לומר, מה זאת אומרת? הוא כל כך משוגע, שהוא בטוח שעובדים עליו. לא עובדים עליך, ברצינות. שב עם עצמך. אבל האדם הוא כל כך משוגע, שגם אם הוא ישאל את עצמו, נגיד שאתה אומר, אני לא יודע מה לשלוח את זה או את זה. אז אני אומר לך, תשאל, האם באמת יש הבדל אם אני שולח לו כדור אקדח או שולח לו מכתב ברכה? יש באמת הבדל? מכתב קלה או ברכה? עכשיו, אז האדם הוא כל כך משוגע, שגם אם הוא ישאל את השאלה הזאת, הוא לא יראה שזה אחד. הוא יעבור ללבוש חיצוני אחר, אני, טוב, אני מוכן לעשות לך טובה, אני אשאל את השאלה הזאת, אז הוא יגיד, כן, כי אם אני אשלח לו ברכה, הוא יהיה שמח, ואם אני אשלח לו כללה, הוא יהיה, או מכתב איום, הוא יהיה עצוב, או יסנא אותי, או יתעלק עליו, ינסה להרוג אותי. כן? אז הוא כאילו עבר משיגעון אחד לשיגעון אחר. אז כאילו שקר אחד מגן על השקר השני. אבל אם הוא ישתמש בשכל, ויטיל ספק בהכל, אז הוא יגיד, רגע, רגע, רגע. והאם יש הבדל בין אם הלקוח שלי יכעס או יהיה מרוצה? מה זאת אומרת? אז עכשיו, בגלל שהוא משוגע, הוא עדיין לא קולט שזה אחד. מה זאת אומרת? אבל אם הוא יהיה מרוצה, הוא ישלם לי. הוא לא יהיה מרוצה, הוא לא ישלם לי. הנה, הבנו. ואז הוא עכשיו נמצא. עכשיו, הוא מאמין לשקר. הוא מאמין, כי הוא לא בדק את זה. גם קודם הוא האמין לרמת הנפרדות הקודמת. זה כאילו, קודם כל הוא מניח הנחה, ואז מה הנחה, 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 ואז הוא כבר מניח שהוא צריך לקבל כסף מהלקוח, ואז הוא כבר מניח שאם אני צריך לקבל, וזה שונה מלא לקבל, אז אני צריך להתייחס אליו יפה, ואז זה אומר שגם יש הבדל בין הכרטיסי ברכה או כרטיסי כללה. בסדר? אבל אם הוא אומר, רגע, האם באמת יש הבדל מה נשלח לו? כן? אז זאת אומרת, יש הבדל כי זה לא מרוצה, זה לא מרוצה. אז מה אם הוא מרוצה לא מרוצה? האם באמת יש הבדל אם הלקוח מרוצה או לא? בהנחה שאני רוצה משהו להשיג, אז כן, יש הבדל. כן, כן, כי זה ישיג לי את הכסף, וזה לא ישיג לי דוגמה. האם באמת יש הבדל אם יהיה לי כסף או לא? מה זאת אומרת? ברור שיש הבדל. רבי נחמן אמר, אין לדאוג. רבי נחמן אמר ככה, את זה תקבלו ממני. שלא להטעות את עצמכם, כי העולם הזה מטעה לגמרי. אל תתנו לעולם הזה להטעות אתכם, כי העולם הזה מטעה לגמרי. ואז אמר במשפט, אמר, ואין לדאוג אם יהיה לו מעות עם לב, כי בין כך ובין כך יבלה תמר ושווה. רבי נחמן בא לבורסה, הוא ראה אנשים לחוצים, מה יהיה, מה יהיה, רדו יאללה. אמר לו, תקשיב, אתה לא צריך לדאוג אם יהיה לך או לא יהיה לך כסף, כי בכל מקרה תחיה אותו דבר. זה נשמע משוגע לגמרי. נכון. כאילו מה כבר, וואו, חי בעולם שלא משתמשים בכסף? מה זאת אומרת? וכשרבי נחמן אמר, אין לי דוג אם יהיה לו מאות עם לב, הוא לא התכוון רק אל כסף. כל דבר אתה לא צריך לדאוג. הוא אומר, תקשיב, אתה בכל מקרה, ביום שלישי בשעה 7 תסבול. לא משנה ממה. עם הכסף או בלי הכסף אתה תסבול. ואם אתה אמור להיות שמח, אז אתה תהיה מרוצה מהמציאות עם הכסף או בלי הכסף. זה לא משנה. אם אתה באופי שלך סובל, אתה תסבול מכל דבר. ואם אתה לא סובל, אתה לא תסבול. זה לא משנה. עכשיו, אז הבן אדם אומר לעצמו, האם באמת יש הבדל אם יהיה לי כסף או לא יהיה לי כסף? עכשיו, זו שאלה נשמעת מטופשת לגמרי. מה זאת אומרת? אם יהיה לי כסף, איך אני אוכל, איך אני אחיה? ואם לא תוכל ולא תחיה, מה הבעיה? האם באמת יש הבדל? האם באמת זה שניים? האם באמת יש נפרדות? רגע, רגע, מה זאת אומרת? אבל צריך, רגע, מי אמר צריך? אולי לא צריך? האם באמת יש הבדל בין חי למת? זאת אומרת, אבל זה יש, וזה אין. אז מה, האם באמת יש או אין? ואז בסוף, כשאתה נכנס פנימה, אבל זאת אומרת, רגע, אז בואו נראה מי אני בכלל. אם אני בכלל נשמה, אז זה באמת לא משנה אם אני חי או מת. אני משנה אם אני חי או מת, אני בכל מקרה ממשיך לחיות. אתה נשמה? אם אני נשמה שחיה תמיד, אז מה אכפת לי אם אני חי או מת? אני בכל מקרה ממשיך הלאה. מה, אני כל כך לחוץ? אני נשמה, אני שואל, מה זה נשמה? רגע, שנייה, נכון, בסדר. זאת אומרת, כן, אז חשוב לי לשמור על הנשמה, נגיד, אז חשוב לי שאז, טוב, זאת אומרת, טוב, הבנתי, לא צריך לדאוג לגוף, צריך לדאוג לנשמה, נגיד.